אז הגעתם למסקנה שכדאי ללמוד במכינה להנדסה. מה עכשיו? SCE גאה להציג 5 שאלות שכל מועמד ומועמדת לימודי הנדסה שואלים את עצמם. למי מיועדת המכינה להנדסה? המכינה להנדסה מיועדת לכל המעוניינים להתקבל ללימודי הנדסה, אך אינם עומדים בתנאי הסף. מהי מטרת המכינה? מטרת המכינה היא להכשיר אתכם ללימודי התואר באחת ממחלקות ההנדסה. איך? מתן דגש על פיתוח החשיבה, לימוד מקצועות ליבה חיוניים כמו פיזיקה ומתמטיקה, סביבת לימודים מוכוונת משימה Project Oriented. זאת בכדי להקל עליכם בהמשך הלימודים לתואר. מהם המסלולים במכינה? לטובת המועמדים ללימודי הנדסה פועלת המכינה במספר מסלולים. מסלול יהודי סמסטריאלי, מסלול רענון, מסלול יהודי שנתי. היכן מתקיימים הלימודים? המכללה מפעילה מכינה בשני קמפוסים. קמפוס באר שבע, קמפוס אשדוד. האם יש מלגות למכינה להנדסה? במכינות יש מגוון מלגות לזכאים, כמו מלגת האגף והקרן לחיילים משוחררים. למידע נוסף על המכינות להנדסה ועל הדרך שלכם להיות מהנדסים, חייגו עכשיו 1-800-207-777 או חפשו אותנו בגוגל. SCE, המכללה האקדמית להנדסה על שם סמי שמעון. מהנדסים לעולם טוב יותר.